כל צופי הידברות באשר הם שם. אנחנו ניגע היום, אבל רק ניגע, בניסי החנוכה. הוא יותר מדויק בנס בכללותו. ציינתי ניגע כי זה נושא מאוד רחב, מאוד רחב, עם יסודות עמוקים בכל הפילוסופיה של היהדות. אנחנו מברכים בחנוכה, וקוראים, על הניסים ועל הנפלאות שעשית על אבותינו בימים ההם, בזמן הזה. השאלה הראשונה שצריכים לשאול, מה זה נס? מה מוגדר כנס? התשובה תהיה, מה שלא טבע. נס זה הפך של טבע. וכמובן, נזדקק לענות ולהגדיר, ומה זה טבע? הגדרה מקובלת היא כך. כל דבר שיש לו חוקיות מסוימת, הוא טבע. השם מזורחת, ולירח יש חוקיות, ולתפוחים, ולסוסים, לכוכבים, לגלקסיות חוקיות. חריגה מחוקיות נקראת נס. אבל לא חריגה מזערית, כי בכל טבע יש גם סטיות, קוראים לזה סטייה סטטיסטית, לכאן ולכאן. אבל כשאנחנו רואים חריגה גדולה, כמו שכתוב אצל יצחק, יצחק זרה ומצא 100 שערים. אומר רש"י, הוא מצא יבול פי 100 משהו זרה. נו, זה כבר נס גדול. ויש אומרים, פי 1,000 מצא. זה כבר עבר הרבה כל סטייה סטטיסטית. עכשיו אני אשאל שאלה יותר עמוקה. מתי ולמה השם עושה נס? בין אם זה לאדם אחד, בין אם לכל הציבור או כל האומה. מתי ולמה? רוב האנשים יגידו, כשאלוקים אוהב בן אדם מסוים, והוא רוצה להושיע אותו, להציל אותו, הוא עושה לו נס. אבל זאת הגדרה לגמרי לא נכונה. בואו, אתן לכם דוגמה. נסע אדם במכונית, לפתע התדרדר לתהום, המכונית התגלגלה, נמחצה, נשברה, וואה, כולם כבר הספידו את הנהג. לפתע הוא יוצא במכונית, שלם, בלי שריטה, בלי שום דבר. מה יגידו? נס גדול היה כאן. טוב. אנחנו יהודים מאמינים בני מאמינים. אז אני אשאל אתכם, אלוקים אוהב את האדם הזה או לא? בהתאם להגדרה הקודמת, אם אלוקים עשה לו נס, סימן שהוא אוהב אותו, הציל אותו ממוות ודאי. ממש לא נכון. כי המאמין יודע שמי גרם לנפילה של המכונית. הלא חז"ל אמרו, אין אדם נוקף אצבע למטה, אלא אם כן נדר מלמעלה. כלומר, גם הקיצה קטנה באצבע היא מגזרת עליון. אתה חושב שאלוקים הציל אותו? רגע, ומי גלגל אותו? הגויים מצאו לזה פתרון פשוט, בדתות שונות. בימי קדם אמרו, יש האל הטוב ויש האל הרע. האל הרע גלגל אותו, רצה לחסל אותו, והאל הטוב הציל אותו. אבל הנביא אומר אחרת. יוצר אור ובורא חושך, עושה שלום ובורא רע. אני השם יוצר כל אלה. הכל אין עוד מלבדו. אז אם אלוקים אוהב אותו, למה הוא גלגל אותו? תשאלו כל בן אדם שקרא לו נס. התגלגל, נמחץ, ניצל. הוא היה מעדיף לחיות בלי הנס או עם הנס. כל אחד יגיד לכם, הייתי מעדיף שהמכונית לא תתגלגל ולא יהיו לי ניסים, לחיות שקט. זאת מה המטרה של נס? מה פירוש המילה נס? איך שמשתמשים היום, זה מובן אם נקרא לזה מודרני. בתנ״ך המילה נס מרושה דגל. הריצו ציון הנס ודגל. זה מות גדול, ככה מדברים כל המפרשים וכל הפסוקים שמופיע המילה נס, והזמן לא מאפשר לי לפרט. שעליו דגל. מה שקוראים היום ניסי היחידות בצבא, כדי שיראו מרחוק איפה להגיע. זה נס.
אם כן, אם נחזור לעניין שלנו, בואו נראה איפה אנחנו מוצאים ניסים בתנ"ך, בתורה. המקום הכי בולט, יציאת מצרים, עשרת המכות, קריעת ים סוף, וכן הלאה. אם נשאל אדם, למה לדעתך היו עשרת המכות במצרים? האדם הממוצע יענה, כי פרעה לא רצה לתת להם לצאת, מה זה כאן? ומשה אמר שלחת תמי, ופרעה לא רצה. זאת אומרת, תת לו מכה, ועוד מכה, ועוד מכה, עד שהוציא אותם. כלומר, המכות נועדו כדי להפעיל לחץ על פרעה. טעות חמורה, כפירה גמורה. הלא אלוקים יכל לתת בליבו של פרעה, הפסוק אומר, לב מלך ביד השם, שכשיגיע משה רבינו, יגיד לו שלח את עמי, יגיד לו בבקשה, תגיד לו כולם, מחר בבוקר יצאו, קחו ויזות, תדר להם אוטובוסים, כולם יצאו ביחד. כמו שעשה כורש. כורש, מלך פרס, הודיע יום אחד, כולם, מי שרוצה, כולם יכולים לצאת. לכן מסביר הרמב"ן, בסוף פרשת בו, שעשרת המכות נועדו יותר בשביל היהודים. עם ישראל במצרים יידרדר לתחתית, לממתת שערי תאומה, הפסיקו לעשות ברית מילה, עשו את כל תאוות מצרים כמו שהנביא יחזקאל מתאר. עכשיו בורא עולם רוצה להוציא אותם מכאן להר סיני, לקבל את התורה. נו תגידו, אפשר להוציא עם של עובדי עבודה זרה להר סיני? הם יגידו, נעשה ונשמע. המצרים היו עם מאוד מאוד חכם. יש הישגים מדעיים של המצרים בתקופת הפרעונים, שעד היום המדע לא הגיע להם. עד היום. הם סגדו לכוחות הטבע. הם מינו בטבע ורק בטבע, והם ידעו אותו די טוב. והיהודים הצטרפו להגלה. הפסיקו להאמין באלוקי אברהם, יצחק ויעקב, והם מינו בכל התועבות. עשרת המכות נועדו להחזיר אותם בתשובה. למען תדע כי אני השם בקרב הארץ. תראו בבקשה את הדברים בעריכות רבה, יש רמב"ן גדול מאוד בסוף פרשת בו. כלומר, לנס יש תכלית לא להציל את האדם. אותו אדם שאמונתו לא מספיק חזקה, אלוקים יעשה לו נס. ויראה לו, אתה רואה, התגלגלת 20 פעם. לפי כל חוקי ההסתברות היית צריך למות. או לצאת נכה לכל החיים, והנה יצאת, אז תדע שאני כאן שולט בשטח. ותראו, לאחר עשרת המכות, שלא היו כמותם בהיסטוריה ולא יהיו, רק חמישית מעם, וחמושים עלו בני ישראל למצרים, 20% מעם ישראל הסכימו לצאת להר סיני. כל האחרים גם לאחר עשרת המכות לא השתכנעו. אנחנו נשארים כאן, משה רבנו, זה לא בשבילנו, הר סיני. כלומר, לנס יש מטרה. בואו נחזור לחנוכה. אנחנו עכשיו נמצאים בנושא של חנוכה. בתחילת הבית השני, שמעון הצדיק, כהנים גדולים, כולם היו מאמינים בהשם, אידיליה. הארץ נתנה יבולה, היית נתן פריו, למדו תורה, שמרו מצוות. אלכסנדר מוקדון, שכבש את מלכות פרס, כבש כל העולם, מאנגליה במערב ועד הודו במזרח. ובכל מקום שהיה הוא השליט את האלילות ההלניסטית היוונית, חוץ מארץ ישראל. הוא בא כאן, פגש את שמעון הצדיק, התרשם ממנו מאוד, ואמר, אני אינני כופה עליכם את דת האלילים. נקודה. אבל, הזמן עשה את שלו. אותם עשירים שבאו במגע עם העשירים של הגויים, התחילו לרדת מבחינה דתית. התחילו לבנות גימנזיונים. בקיצור, הידרדרו לאט לאט, עד לעבודה זרה ממש, עד שהכניסו פסל לתוך בית המקדש, כפו את הרפורמה גם על המוני העם, המצב היה אבוד כמעט לחלוטין. נשארו קצת חסידים כמו מתתיהו שברחו אל ההרים
ואז קם מתתיהו, והם היו סך הכל 12 איש, כמו שרשי אומר בספר דברים, וללוי אמר. והחליטו להתמרד, למסור נפשם לקדושת השם. זה הקרב אבוד. ללחם באימפריה היוונית הגדולה שתופסת כל העולם. אבל החליטו, אנחנו הולכים. הולכים להרג על קדוש השם. ואז השם עשה להם את הניסים. שני ניסים גדולים, אחד שראו כל העולם, שהמעטים והחלשים והצדיקים ניצחו את האימפריה היוונית ואת המתייוונים, כי מי שהזמין את היוונים היו המתייוונים, היהודים. הם הזמינו את הכובש הזר שעמוד לצדם. ניס גדול. אנשים חסרי ידע צבאי, חסרי נשק, ניצחו את הרבים. עכשיו זה לא הזמן להיכנס. מי שרוצה יקרא ספר של קצין בכיר בשם בר כוכבא על המלחמות. הצבא היווני המיומן שאין כמוהו. מתוחכם בצורה נפלאה. אבל השם עשה את הניסים. והנס השני היה בתוך בית המקדש. מעט השמן, שיאמור להספיק רק ליום אחד, דלק 800% יותר. על פי כל כללי הפיזיקה זה בלתי אפשרי. שוב, דיברנו על תשועה. אתה יכול להגדיל קצת את הפוטנציאל ב-10-20% של הפקת אנרגיה מנפט, משמן וכיוצא בדבר. על ידי טכנולוגיות מסוימות. אבל שוב, אופן לא פי 800%. שני הניסים האלה גרמו לחזרה בתשובה. בעזרת הניסים החשמונאים גירשו את היוונים מהארץ. וגרמו לכך שהמתייוונים חזרו בתשובה. חזרו בתשובה, סילקו את הפסל מבית המקדש, תיארו את בית המקדש, וחזרה עטרה ליושנה. כלומר, שני הניסים האלה גרמו לזעזוע. גרמו לזעזוע חזק. כשכולם ראו, הנה יש בורא לעולם. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש ירצה. ולמרות שאין לנו את כלי הנשק, הנה אלוקים נלחם בשבילנו. והיוונים נוצחו וגורשו. ואז נאלצו גם המתייוונים לחזור בתשובה שלמה. לכן אנחנו מדליקים את הנרות בחוץ לפרסום הניסה. כדי לפרסם את הניסים לנו ולבנינו, לנו ולכל העולם כולו. כי תכלית כל הבריאה, אמרנו בראש שנה וכיפור, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרכו. ויאמר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל מלך, ומלכותו בכל משלה. ניסים של חנוכה הראו לכל העולם, ודאין יכולים להראות וצריכים להראות וחייבים. ושבעתיים כאן, כשאנחנו היום בארץ ישראל, ולצערנו הולכים ומפיצים כפירה ורפורמה, ומנסים בכוח לעקור, בכוח, את שארית האמונה שנמצאת עדיין בישראל. נשאב כוח ועוצמה מהחשמונאים, שכשם שהם גברו על הכופרים הגדולים, על המעצמה הגדולה שהייתה, אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם. גם אנחנו נצליח להתגבר ולחזק את האמונה בקרבנו, ולהביא את אורו של משיח במהרה בימינו, אמן.